צופים יקרים, אנו שמחים לעדכן אתכם באירועים האחרונים שהתקיימו בבית ספרנו. בשבוע איכות הסביבה יצאו תלמידי בית הספר לסיורים ברחבי העיר. תלמידי כיתות א' וג' סיירו באתר אבן העזר. תלמידי כיתות ד' באתר המורשת ברחבי העיר. ותלמידי כיתות ה' ו' סיירו במגדל צדק. כל הסיורים היו מאוד מעניינים והתלמידים העשירו את הידע שלהם. הזמנו מספר אורחים לאולפן כדי לשמוע מהם איך היה בפעילויות השונות. שי, תלמידת כיתה ג' 3. בסיור הופתעתי לפגוש את אליהו הנביא. הוא סיפר לנו את הסיפור במלחמה עם הפלישתים, הסיפור שקרה פה באבן העזר בתקופת התנ"ך. אורי, תלמיד כיתה ד' 2. בסיור ביקרנו באתרים שונים ופגשנו אנשים מעניינים. למדתי בסיור על העבר של העיר שלי והרגשתי שייך יותר למקום. אגר, תלמידת כיתה 2. כל התלמידים מכיתות ה' עד ו' יצאו לסיור במגדל צדק. הנחנו אבנים וסימנו שביל חדש במקום. הרגשנו שאנחנו תורמים למען הסביבה. קבוצת תלמידים ערכה חקר בנושא המים והשתתפה בכנס בו היא הציגה את המחקר שעשתה. המחקר עסק בפרסום המלמ"ג, מערכת לאיסוף מי הגשם, הבית ספרית. הוצג פוסטר שמסביר מה עושה המערכת ודגם שמראה איך היא פועלת. התלמידים שהופיעו בכנס סיפרו על התעניינות רבה מצד המבקרים. תלמידי כיתה ו' 1, חברי המקהלה והתזמורת הופיעו בטקס מרגש ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל במבצר אנטיפטרוס. הטקס לזכר הלוחמים במבצע בטק לשחרור ראש העין והסביבה במלחמת העצמאות, לזכר הנופלים בחטיבת אלכסנדרוני 32. הטקס היה מרגש מאוד. אנו מודים לכם על הקשבתכם לחדשות ומקווים שתצפו גם במהדורה הבאה.